מוכן? כן, גם הכי נורא זה בזום בכל מקרה, אני אוכל לצאת מהמפגש. רגע, אם אתה פותח אותו ב-6:05, אז למה שתתחיל ב-6:20? האמת שזה נכון, אפשר להתחיל ב-6:05 פשוט. יופי, נהדר. אז תשלח הודעה ברוח זאת, שנאחר ב5 דקות. שלום לכולם. שלום. שלום, שלום. אני רואה שיאיר יש קר בירושלים. אני בתל אביב. בתל אביב יש קר? גם בפולין זה קר. טוב, החורף מתקרב. אנחנו מתחילים להקליט, ואני אומר לאדם, רציתי היום להתכונן, ונכנסתי, חיפשתי את הפגישה 55, כי שם יש מבוא על דר טונקלר, לא רציתי לחזור על מה שכבר אמרתי, אז כשתוכל תעלה את זה. אני הייתי בטוח שהעליתי את זה, סליחה. לא, זה בדקתי כמה ימים, וגם היום יש רק 54. שלשום חשבתי שהעליתי את זה. לא. בסדר, אני אבדוק את זה. אוקיי. אז אם אתה מתחיל להקליט, אני מכריז על התאריך כדי שיכוון. אתה מתחיל? כן, כן. אוקיי, אז היום זוהי הפגישה, אם אני לא טועה, מספר 56, היום ה-30 בנובמבר 2020. בפעם שעברה, ביום רביעי, בשבוע שעבר, אמרנו כמה דברי הקדמה על דר טונקלר ועל המונולוג האנטי-מלחמתי שלו, דר משוגנר מלמד. את המונולוג הזה אנחנו היום נקרא ונפרש ונתרגם. אני לא רוצה לחזור על כבר מה שאמרתי על דר טונקלר, ולכן, אם כולכם רואים כבר את הטקסט, נתחיל. רגע. אני רק אגיד דבר אחד, לעבור משירה, ממוישה לייב הלפרין, ומפן יבלובסקי לפרוזה, ועוד להומור, מטרגדיה להומור, זה שינוי דרסטי מבחינת הסגנון, משירה לפרוזה, ובתוך הפרוזה, הומור. אז אני חושב שאולי זה יהיה אפילו יותר קל, מכיוון שפרוזה זה בכל זאת משפטים שהם הרבה יותר אקספליציטיים, לא יודע איך אומרים בעברית, משפטים שיותר מסבירים את עצמם מאשר שורה בשיר. מפורשים. שורה בשיר צריכה אינטרפרטציות והשלמות. שורה בפרוזה יותר ברורה מבחינת מה שהכותב אומר. עד כמה שאני זוכר, המשורר האנגלי קולריץ', נדמה לי שזה היה טי.אס. קולריץ', הוא הגדיר מה זאת שירה, הוא אמר שירה זה, לא, קודם אני אגיד, הוא אמר מה זאת פרוזה, הוא אמר פרוזה, these are words in their right order. פרוזה אלה מילים בסדר הנכון שלהם. ואם אתם זוכרים מה שקרה כשקראנו את פן יבלובסקי,
כדי שתוכלו להבין בקלות גדולה יותר, כל הזמן ביקשתי מכם, תיקחו את השורה בשיר, ותהפכו אותה למשפט בפרוזה. עם אותם מילים, תסדרו אותם ככה, שזה יהיה משפט בפרוזה. למה? כי אז יהיה יותר קל להבין. עכשיו, לגבי שירה, קולריץ' אמר, poetry is the right words in their right order. שירה אלה המילים הנכונות בסדר הנכון. זה קצת שונה, ההגדרה הזאת מההגדרה של הפרוזה שלו. מה זה בשירה? מילים נכונות בסדר נכון. הסדר הנכון אנחנו מבינים, יש חריזה, יש ריתמוס, אז צריכים לסדר את המילים לא כמשפט בפרוזה, אלא בצורה כזאת שנשמע גם מוזיקה, גם של חריזה וגם של ריתמוס, של מקצב. אבל מה זה the right words? בהגדרה של קולריץ' של פרוזה הוא לא אמר right words, הוא אמר words in the right order. אבל בשירה הוא אומר the right words in the right order. המילים המדויקות, הנכונות, בסדר הנכון. לא ניכנס לדיונים ארוכים, אבל מההבדל בין שתי ההגדרות מתברר ששירה זה דבר הרבה יותר מסובך. צריכים מילים מדויקות, לא כל מילה באה, וצריכים סדר מסוים. כאשר בפרוזה הדבר יותר פשוט, מילים בסדר הנכון, בסדר. צריך סדר בפרוזה. בשירה הסדר קשור לחריזה ולריתמוס. למה קשור הסדר בפרוזה? אני שואל את עצמי, ואני מנסה להסביר, אולי הסדר בפרוזה חשוב כדי שנבין ביתר קלות ובצורה מיידית יותר מה שהמחבר אומר. אבל יש על זה עוד אפשרות לדון הרבה, אבל לא ניכנס לזה. אני רק רציתי לטעון ולקוות שאף על פי שדרמשוגן המלמד זה טקסט הומוריסטי, יהיה לנו, רציתי לנחם אתכם, יהיה לנו יותר קל מפניאבלובסקי. ופניאבלובסקי לא היה כל כך קשה. אז הבה נקווה שדרטונקלר יהיה גם יותר קל וגם יותר מהנה. מי רוצה להתחיל, אני שואל. כן? יאיר? יאיר, האם יהודית באה היום? לא, היא כתבה לי שהיא לא תוכל להגיע, ושאם היא תגיע, היא תגיע באיחור. אוקיי, אז יאיר תתחיל. Ich, Chaim Shalom, Dardaki Melamed von Barbie Reshok, ob geschlagen das Weib. נקודה, רגע, נקודה. אנחנו קוראים מקסימום משפט, עד לנקודה. תנסה לתרגם. אני, חיים שלום, מלמד דרדקים, כן, מלמד, מהעיירה ברבי רשק, הכיתי את אשתי. כן, מה זה מלמד דרדקים? מלמד ילדים, דרדקים. כן, תינוקות, ילדים קטנים. טוב, שלמה, המשפט הבא. Geschlagen, Avade habe ich sie geschlagen. הכיתי? בוודאי שהכיתי.
עוד משפט? Aber verwas habe ich... לא aber, לא aber. Aber verwas habe ich geschlagen? Das weiß keiner nicht. Aber Das weiß keiner nicht. das weiß keiner nicht. אבל מדוע הכיתי אותה? את זאת איש אינו יודע. אדם, ההמשך. Ich hab sie gemusst schlagen, יא. הייתי צריך להרביץ לה. כן. הייתי מוכרח. צריך, אז אפשר להגיד, יחוב זיגה דרפט שלום. אבל יחוב גמוסט, אני הייתי מוכרח להרביץ לה. עוד משפט, אדם? Nicht wollte ich אפשר משוגע geworden. תרגום. אם לא, הייתי אולי משתגע. יפה. או אולי נהיה משוגע. כן, אנה, משפט הבא. Es wollte sich mir übergedreht der Moach. תרגום. Es wollte sich... רגע, מהו הפועל? Es wollte sich... wollten sich... לא, זה עדיין לא כל הפועל, זה רק חלק מהפועל. wollte sich über... es... sich... wollten sich לא. כן, זה התחלה, וולט, אבל מה החלק השני של הפועל? כן, מי יכול לעזור? מישהו יכול לעזור? וולט זיך איברגדרייט. כן, הזיך אנחנו לא מכניסים לפועל, אבל זה רפלקסיבי, אז אנחנו בכל זאת אומרים לו, וולט זיך איברגדרייט. אנה, יש לך מושג מה זה? איברגדרייט, אני לא מכירה. מה זה רק רגע? מה זה דריין ביידיש, אנה? דריין זה, the drain is from the drain. מה זה דריידל בחנוכה? עוד שבועיים יש לנו חנוכה. מה זה דריידל? The dreidel to gira la tomba, it's to drive to... למה קוראים, אנה, למה קוראים לטומבה, כמו שאת אומרת, לדריידל דריידל? Because he's la gira la tomba, he's in the movement. weil es dreht sich, כי זה מסתובב. זה מסתובב. עכשיו, את קראת, es wollte sich übergedreht. It's übergedreht, it means he's dreidel in the... אוקיי, לא, את לא יכולה לנחש, אני רק רציתי לקרב אותך למשמעות, מי יכול להגיד מה זה איברגדריין? לסובב. להתהפך. להתהפך זה בכיוון, אבל זה עדיין לא זה. עוד ניחוש? מתהפך? לא. להתהפך זה בכיוון. כאשר, אני משלים, כאשר, כן? היום המודה מאפשרת את זה, שאתה יכול לקנות מעיל וללבוש אותו קדימה, כמו שהוא נראה, ולהפוך אותו וגם ללבוש אותו מהצד השני. מעיל דו-כיווני. מכירים את המודה הזאת? כן. מה?
כן. כן. אוקיי, לי היה מעיל כזה, כן? אני לובש אותו אם נורא חם, אם נורא קר, אני לובש אותו עם הצד של החלק החם, ואם ירד גשם אני הופך אותו, יחדרי עם איבר, ולובש אותו עם החלק של נגד גשם. איבר דריין זה להפוך לצד השני לגמרי, כן? זאת אומרת, דרך מוח, דרך... כן, אז הוא אומר דר טונגלר, או המלמד של הדרדקי, אם לא הייתי מכה את אשתי, הייתי משתגע, והמוח שלי היה הופך לצד השני. אוקיי. כן, זה מוח זה עברית. כן, איבר דריין זה להפוך לצד השני. כן, אני ידעתי, אבל זה אני לא ידעתי בעברית. Es wollt sich mir übergedreht der Moach. משפט הבא. I have to one more? לא, תקראי עוד משפט. כבר, תשמעי, כבר תרגמנו, כן? אמרנו שהמלמד אומר שאם לא היה מכה את אשתו, המוח שלו היה הופך מבפנים לצד השני. משפט הבא. Jetzt bin ich klar, wie an es אתאז'רקה. אתאז'רקה, נכון. jetzt bin ich klar. תתרגמי. Now, jetzt, עכשיו, bin ich, אני, klar, זה, I am sitting on the אתאז'רקה. לא, תעזבי את האתאז'רקה. jetzt bin ich klar. עכשיו אני... קלור זה... אני ברור, אני... לייגן? אני לא משוגע. ביידיש אומרים is משוגע, oder is klar. עכשיו אני לא משוגע. אני יודע מה קורה איתי, כן? קלור זה טהור, זה, כן? עכשיו אני לא משוגע. הלאה? on אתאז'רקה. I am not the משוגע on the אתאז'רקה. לא כתוב on the אתאז'רקה. תקראי, אחרי המילה קלור, תקראי בנשמע כתוב. זה קלור ואן אתאז'רקה, אתאז'רקה it's not משוגע? אני לא משוגע, אני, איך אומרים בעברית כשאדם לא משוגע? אני... שפוי. איך שפוי? ואן אתאז'רקה. כמו אתאז'רקה. כמו אתאז'רקה. כן, אבל השאלה מה זה אתאז'רקה? כן. מה זה אתאז'רקה? אתאז'רקה אני יודע. אתאז'רקה דחיה בכל, the rich houses, אתאז'רקה for the lake to sit, was אתאז'רקה was in the cabinet, was in the... לא איפה זה היה, איך זה נראה. How does it look? אתאז'רקה is like shrunk, but it's the special shrunk. With the אתאז'רקה is with the, like the windows. They have the windows, אתאז'רקה, and you couldn't put there some for coffee drinking, the glass. אוקיי, אני אנסה, את בכיוון הנכון. קודם כל, אתאז'רקה נדמה לי שזה בא מצרפתית, כן? יכול להיות שבפולין המודל של האתאז'רקה הוא קצת שונה. בפריז, בצרפת,
את הז'רקה, כן? זה, איך אני אסביר, כי בארץ אין לנו דברים כאלה. אם אתם לוקחים 4 מקלות, נגיד של 1.50 מטר, ובין 4 המקלות אתם שמים 3-4 קומות של, איך להגיד, משטח, כן? כן. בין 4 מקלות יש לכם... מדפים. איך מדף? זה לא מדפים, מפני שמדף אתה מצרף לקיר. פה אתה לא מדביק את זה לקיר, אלא ל4 המקלות, ואז יש לך משטח, נגיד 40 סנטימטר גובה, עוד משטח, עוד 40 סנטימטר, עוד משטח. אז יש לכם, אבל לא סגור, אלא פתוח. אין קירות, אין זכוכית, אלא מ4 הכיוונים, הרהיט הזה פתוח. הכיוונים זה שופלדה? סליחה? הכיוונים זה שופלדה? לא שופלדה, זה לא שופלות, זה לא מגירה. כן, כן. זה פתוח. פתוח, רק נכון. המשטח, בלי קירות. ולכן כאשר המלמד אומר, אירבין קלור ויאן את הז'רקה, קלור זה גם שפוי, זה גם בהיר, ברור. ואת הז'רקה, כששמים כל מיני צעצועים וכל מיני דברים על המדפים האלה, לא מדפים, על המשטחים, רואים אותם, כן? זאת אומרת, זה בהיר, ברור, אין שום דבר מסובך, אלא כל אחד מכל כיוון יכול לראות מה יש על המשטחים האלה. אני הייתי מתרגם את זה כוויטרינה. אבל ויטרינה כוללת זכוכית שסוגרת על המשטחים. זוהי ויטרינה בלי זכוכית. זה רק, יש אוויר מכל 4 הכיוונים, רק המשטח, ועליו הדברים ששמים בכמה קומות. אוקיי. סליחה שצריך כל כך הרבה להסביר, אבל המודה הפריזאית לא הגיעה עדיין. אני לא יודע אם בארץ מישהו יש לו את הז'רקה. It's important to speak about this is because now the people, they forget about it, and the young generation, they don't know nothing. Of course. עכשיו, אם מישהו יכול עכשיו להיכנס לגוגל ולכתוב את, אני לא יודע איך כותבים את זה בצרפתית, את הז'ר, ולכתוב images, הוא יקבל מיד איך זה נראה. אתה רוצה לנסות, אדם? אני מניח שבצרפתית כותבים את זה E-T-A-G-E-R. ואתה אומר images, נקבל תמונה. נראה. עוד פעם, איך לנסות לכתוב את זה? E-T-A-G-E-R, נדמה לי. אני אמרתי טוב, את הז'רקה זה יש, כמו אני, I remember, in home, את הז'רקה was also the place for the, put the nice, for תמונה. coffee. את שומעת, אנה? אנחנו מנסים לראות תמונה. כן, כן. זה נראה כמו קוננית, לפי... לא היא קוננית, אבל לא סגורה מאף אחד מ4 הצדדים. אדם, you found the model like IKEA you found. זה גוגל חיפש, אני רק אמרתי לו מה. אני יודע, אבל זה כמו IKEA. האם זה נכון שהקוננית פתוחה מכל 4 הכיוונים? נכון.
מה? סדחציך. סדחציך. למה זה לא ברור? כן, כך נראה שזה פתוח מכל הכיוונים. עכשיו, שיהיה ברור דבר אחד, המילה קלור ביידיש, זה גם ברור, גם טהור. זה בידרמייר אפשר, זה תז'רקה בידרמייר או... לא, יש כל מיני מודלים, כמובן, אני מנסה להסביר. כן, אבל זה... למה הוא אומר על עצמו ירבין קלור ויאנטז'ר? כן, מה גוגל... רואים מכל הכיוונים, אין שום מחסום, אין דלת זכוכית, אלא רואים ישר מה יש בפנים, זה אדם שפוי. זה המטאפורה. אנטיק אתג'רקה, אני רואה עכשיו, זה יש אנטיק אתג'רקה, זה אפשר כמו... אוקיי, מי קרא האחרון? אדם, זה היית אתה? אני חושב שאנה קראה אחרונה. ואתה קראת כבר? כן. אני קראתי כבר, כן. בלה, לא קרא. בלה, בבקשה. בלה פה? היא לא שומעת. אז זה נראה שהיא לא מול המצלמה, הנה. זהו, עכשיו, כן. בבקשה, בלה. איפה אנחנו? כן, ich hab sich vertieft in tiefe Gedanken. 7 Show mit 33 Minuten, mit 18 Sekunden muss ich trachten, ob ich. Ich tracht wegen der Milchome. Wegen der Milchome tracht ich. עוד משפט אחד. Verwas schlägt man sich? Verwas schlägt man sich das? Ich hab sich vertieft. אני שקעתי במחשבות, התעמקתי, vertieft. כן. in tiefe Gedanken, במחשבות עמוקות. 7 Show mit 33 Minuten, mit 18 Sekunden, muss ich trachten meine Gedanken. עד פה רגע. 7 שעות. כן. ו33 דקות. אני... וכמה שניות? 18. כן. מוזיך, צריך אני לחשוב את המחשבות שלי. כן, עד כאן רגע. אנחנו אמרנו שיש לנו כאן התחלה של מונולוג, כן? ובמשפט הקודם הוא אמר, אם לא הייתי מכה, במשפטים הקודמים, אם לא הייתי מכה את אשתי, הייתי משתגע, המוח שלי היה מתהפך מבפנים אל החוץ, אבל עכשיו אני ברור כמו את הז'רקה. השאלה היא, מתי במונולוג הזה, אנחנו מתחילים להרגיש שהמלמד מתחיל לרדת מהפסים. בלה, ממה שקראת... כשהוא סופר את הזמן שהוא צריך להיות שקוע במחשבות שלו. אוקיי. אולי עוד קודם, אני לא יודעת. וכשהוא מרביץ לאשתו, מה? לא, זה שהוא מרביץ לאשתו, אז זה יכול להיות איזו התקפה רגעית. יכול להיות שהגיע לה. אנחנו לא יודעים. אבל מה שיש לנו במונולוג הזה, אף על פי שדרטונקלר הוא לא פסיכולוג, וגם אנחנו לא פסיכולוגים, יש לנו עיצוב של תהליך של אדם שהולך ומשתגע לאט
לאט בגין מלחמת העולם הראשונה. ובמונולוג הזה לאט לאט אנחנו נהיה עדים לשיגעון של אדם אשר הוא פוסט-טראומטי בשפה של היום, אשר המלחמה, מלחמת העולם הראשונה, עשתה לו משהו שהורידה אותו מן הפסים. כן. יאיר, המשפט הבא. Ich habe sich vertracht, verteilt, in Tippgedanken, also ich war gerade, meine Gedanken, also Teva habe ich tracht wegen der Melchume tracht ich. Was schluckt man sich das? תרגום. טבע כזה יש לי, שאני חושב על המלחמה, ואני שואל, מדוע אנשים מתקוטטים? אוקיי, את פה לרגע, את פה, הוא שואל שאלה, אני לא יודע אם אנחנו שואלים את עצמנו, מכיוון שכל הזמן אצלנו מתקוטטים בעולם, אנחנו נולדנו לתוך מלחמות, וכשגדלנו המשיכו המלחמות, ובמדינת ישראל אנחנו כבר עברנו, אני כבר לא סופר, 5-6 מלחמות, אבל למה נשאל את השאלה, כמו שהמלמד שואל, פרבו שלוקט מזירטוס. זוהי שאלה כל כך מובנת מאליה שצריך לשאול אותה, ואנחנו לא שואלים אותה. אני שואל אתכם, האם פעם שאלתם את עצמכם, למה יש מלחמות בעולם? מכל הסוגים. אני שואל. כשלא מצליחים באופן דיפלומטי להגיע, אז מנסים בכוח, או שאנשים רוצים... לא, אני לא רוצה הסבר. אני אומר, האם שאלתם לעצמכם את השאלה? לא. אתם כן. היו מלחמות עם ברירה ומלחמות שיש ברירה. נכון, לא שאלנו את השאלה. לא שאלתי את השאלה. עכשיו, את השאלה הזאת שאלו כמה אנשים חכמים, שאני עכשיו אזכיר את שמותיהם, כי לפני יומיים, וגם היום, לא, אתמול ושלשום, בזמן פנוי שלי, קראתי ספר שהוא מבחר של נאומי פרס נובל, 15 נאומי פרס נובל, שניתנו במאה ה-20 והמאה ה-21. אני חייב להגיד שמתוך 15 פרסי הנובל האלה, היו כאלה משעממים ביותר, אף על פי שאותם סופרים קיבלו פרס נובל, ואני לא אזכיר את שמותיהם, אבל אני כן אזכיר. מי שאל את עצמו את השאלה, והתשובה שלו לשאלה הזאת, מדוע יש מלחמות, הוא חלק אינטגרלי של הנאום שלו בפרס הנובל. הנאומים האלה תורגמו לעברית והופיעו, כן, הופיעו בעברית. הראשון ואולי הכי חריף שענה על השאלה הזאת ושאל את עצמו את השאלה הזאת, הוא אדם שכשאני גדלתי בשנות נעוריי, הוא היה ידוע כאדם חריף, ואני בספק אם אתם קראתם משהו משלו, אף על פי
והוא אקטואלי עד היום. האם השם ברטרנד ראסל אומר לכם משהו? כן. הוא היה המורה של ויטקנשטיין, נראה לי. יכול להיות. הוא היה פילוסוף אנגלי. נכון. עוד מישהו שמע עליו? אוקיי. אז זה מה שאני אומר. ראוי, רבותיי, לקרוא את ברטרנד ראסל. מה הוא אמר? אני לא אחזור על הנאום שלו, אין לי הכישרון שלו להציג את הדברים בצורה קצרה, תמציתית ומשכנעת. אבל בנאום הוא קיבל פרס נובל ב-48, 1948 אם אני לא טועה, וכל הנאום שלו היה קודם כל בנוי לתלפיות. גם זה צריך לדעת, כשנואמים נאום בפרס נובל, זה לבנות אותו ככה שהוא כשלעצמו, הנאום הוא יחידה קוהרנטית, משמעותית ובנויה היטב. הוא עשה את זה. והוא עשה את זה על סמך, איך אני אגיד, דיבור על טבע האדם. אני לא מסוגל לחזור על המילים המדויקות שלו. אני מאוד ממליץ, יש ודאי באינטרנט, אם מחפשים פרסי נובל, כן, נאומים, תמצאו את זה. הדגש שהוא שם, הוא על הפסיכולוגיה האנושית, והמוטיבציות של בני אדם כבעלי חיים, שהרי גם בן אדם הוא בעל חי. בסיכום, קטונתי להגיד בכמה מילים את מה שהוא אמר במשך איזה חצי שעה. אני ממליץ שתקראו את זה. האדם השני שהנאום שלו ירשים אותי מאוד, זה הסופר המצרי נגיב מחפוז, שקיבל פרס נובל על יצירתו הספרותית, והוא מכיוון לגמרי אחר, בנאום שלו מדגיש את האפשרות שהאנושות תפסיק להילחם. ולטובתה תבין שמוטב שהשלום ישרה בין עמים. אני שוב לא יכול לחזור על מה שהוא אמר, אבל גם אני ממליץ בהחלט, כן? לקרוא את הנאום שלו. עכשיו בואו נמשיך. מי קרא? יאיר? כן. עוד משפט? המורדנה. אני? יאיר, אחרי השאלה, כן? Amodne Uvda. Menschen schießen eine auf die andere von Büchsen und von Harmaten. Und Harmaten, תותחים. Und דווקא wo Menschen stehen, wie schießen... סליחה. עובדה משונה. אנשים יורים אחד על השני ברובים ובתותחים, ודווקא הם יורים איפה שישנם בני אדם, איפה שאנשים ישנם. עכשיו השאלה... דווקא יורים איפה שישנם בני אדם. כן, הרי השאלה, לפני שאתה ממשיך, מה רוצה דר טונקלר להגיד לגבי מצב נפשו של המלמד?
מצב נפשו, זה כנראה, נראה אחר כך, כנראה שזה שאמרת שהרגו לו את הילד. כן, כן, אתה מקדים, אבל אני מדבר לפני שאתה יודע את זה. הוא אומר, למה אנשים רוצים להזיק אחד לשני? מה פתאום שיראו באוויר? למה הם יורים אחד על השני? זה יכול לעשות נזק. זה כאילו, הוא אומר את זה בצורה צינית, כן, כמובן. אז יש כאן עוד שאלה לא פילוסופית, אלא פסיכולוגית. למה בני אדם, שהם ודאי לא רוצים שיראו עליהם, יורים דווקא על אנשים אחרים? זו נראה שאלה תמימה מאוד, זו נראה אולי אפילו מישהו בימינו יגיד, מה, האיש הזה השתגע, מה הוא לא יודע שבלי לראות על אחרים אין לנו חיים? אני תופס עמדה של מישהו שאומר, אם אתה לא יורה על מי שיורה עליך, אז התגוננות. בסיכום, שאלות פילוסופיות, פסיכולוגיות, שבדרך כלל אנחנו לא שואלים את עצמנו, אבל ראוי היה שנשאל. תמשיך את המשפט. כן, דף חלילה, Herausnehmen einer dem anderen an euch, euch schlagen, הפנסטר. הוא אומר, אפשר חס וחלילה אחד לשני להוציא עין, או לשבור שן, או לשבור חלון. כן, זאת אומרת, השאלה כאן, שוב, היא נראית תמימה מאוד. נניח, כן? נניח שהתשובה המיידית של כולנו זה אם אתה מתגונן מפני מי שיורה עליך, אז אתה עושה את זה. אבל אם לא יורים עליך, מה קורה כשאתה מתחיל לראות על מישהו אחר? שאלה פילוסופית. הלאה, משפט בהמשך. Seht ihr, Otto getroffen in meine Jocelyn. Also ich will nicht, ihr sollt schießen in mein Jocelyn. Ich will nicht. Also soll, ich will dir nehmen auf die Hand, einwickeln mit der Koppete und Kapotte. Antläufen. Was verworfst du mit dem Käpperle? verwarfst du, כן, mit dem Käpperle, Jossele. זה לא... רגע, עד פה. תנסה לתרגם. קפלה. לא קפל, אלא קפל. קפלה. אני לא רוצה ככה. אני אקח אותך ביד, על היד, ונברח, ואני אעטוף אותך עם הקפוטה, ואנחנו נברח. אבל יש משפט קודם שלא תרגמת. Sollt schießen in meine... רגע. אז ich will nicht, ihr sollt schießen in meine יוסלה. אני לא רוצה שתראו ביוסלה שלי. כן. אני לא רוצה, ככה זה, אותו זוהי. אני אקח אותו ביד ואני אעטוף אותו בקפוטה ואנחנו נברח. ווס, מה זה זשה? ווס זה, כן. פרווסטו מקופלה. למה... קפלה. עם הקפלה. למה... פרווסטו... פרוורפן, הפועל פרוורפן, אתה יכול לתרגם אותו, אם לא נבקש עזרה. זה נראה כאילו לעטוף אותו? לא. מי יכול לעזור?
לזרוק. לא לזרוק. ורפן זה לזרוק, אנחנו מתעלמים מהפרפיקס. מי יכול לעזור? פרוורפן. זה יותר נופל מה שזורק. לא, גם בכיוון, אבל התרגום המדויק, מי מנסה? פרווס פרוורסטו מתנקפלה. אתה מזיז את הראש הצידה. זה לשון הטיה. אתה מטה את הראש. כאשר אנחנו אמרנו שוורפן זה לזרוק, והפרפיקס פר, לעשות פעולה באופן מרחיק לכת. נזרק. רגע, ויש פה עוד אלמנט. לזרוק באופן מרחיק לכת, ואני מוסיף אחורה. פרוורפן זאת אומרת, כשהראש של הילד שנפגע מירי, נוטה אחורה, בגלל שהוא נפצע. זאת אומרת, במילה פרוורפן, יש אלמנט של המשמעות שלא כלול במילים. ורפן לזרוק, פר לעשות את זה בצורה מרחיקת לכת, אבל אחורה לא קיים במילה הזאת פרוורפן, והכוונה היא אחורה. זאת אומרת, יש לנו כאן דוגמה של פועל, שלא כל מה שהוא מסמן, כלול בתוך האלמנטים של המילה עצמה. כן? אוקיי. יוסלה, זה נור, אוספרגסן, mein Kapitel in Blut. אוספרגוסן. אוספרגוסן, אתה שפכת את ה... הרטבת או שפכת על ה... הרטב. בדם, וגם דם בזקן, וגם הזקן שלי מלא דם, יוסלה. שלמה, תורך. בוא. לא, מה זה? קקה. Man sagt, als das Schluck... לא קקה. חכה. אתה יכול להעלות את הטקסט? כן. סליחה? חכה, man sagt, als das... רגע. בלה ביקשה לראות את הטקסט. בלה, את רואה אותו? כן. Man sagt, als das schluckt man sich zu lieb Ard. צוליב מה? זה כנראה איזה סוג של צחוק. לא, צוליב מה? סליחה? צוליב ארד. מזורקת אז דוס שלוק מזיך צוליב מה אמרת? ארד. לא. עין ביידיש זה תמיד הגיע כבר הזמן שתדייקו. זה לא שפה עברית. תרגום. חכה, אומרים שרבים בגלל אדמה. כן. עכשיו תשימו לב איך שהולך ומדרדר המצב המנטלי של המלמד. עכשיו הוא צוחק, כן? והוא אומר, והוא לא מקבל מה שאומרים. אומרים שעושים מלחמות, רבים, בגלל אדמה. מה שהיטלר קרא מרחב מחיה. הלאה. Ich bin Ballen zu der Gain dem Emes. תרגום. אני מוכן לחקור את האמת.
לא, לא, מה זה בל? בל מילה עברית, בעלן, האלמנט הוא עברי. ירבינה בל צודרגן דם אמס. מי יכול להגיד לנו מה זה הבלן הזה? במילון כתוב משהו כזה. נלהב או מתנדב. טוב, לא זה ולא זה. איזה מילון את קוראת? המילון של ניבורסקי. זה שמתורגם מצרפתית. טוב. בל מלשון בעל, קנדידט, מועמד, מוכן, כן? הלאה. אנו לא אומר זן. Man darf euch messen. עד פה. הווה ונראה. צריך למדוד. כן. Nehmt Umspreisen über ein Zimmer mit größer Tritt hin und zurück in der Lang und in der Breit. עד פה. מי אומר את הנמת? המלמד. לא. מי יכול לעזור? אין שם סוגריים עגולים? כן, יש. סוגריים עגולים בדרך כלל הם הוראות סצניות במחזות, גם פה. אז דר טונקלר נותן הוראה סצנית. נמת אומשפרייזן. אתה יכול לתרגם את הנמת אומשפרייזן? זה כאילו לסובב את החדר. לא, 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 לא. קודם כל, הפועל הוא פועל, מה שאנחנו קוראים, פועל פריפרסטי, שצריכים שני פעלים כדי לתת משמעות אחת. בפעלים פריפרסטיים, כאשר החלק הראשון זה נמת, נמן, הכוונה, נמן ביידיש זה לקחת, אבל בפועל פריפרסטי כפול כזה, נמת, המשמעות זה מתחיל, כן, לוקח, זאת אומרת מתחיל, שפרייזן. מה זה שפרייזן? כן, מישהו יכול? אוקיי, שפרייזן זה לתת צעדים גדולים, כן? להלך בצעדים גדולים. הפרפיקס זה מסביב. נמת שפרייזן מתחיל, הרי הוא מודד, הוא שלב השיגעון מחמיר, והוא רוצה לוודא האם מלחמות נעשות בגלל אדמה, בגלל שטח. אז באסוציאציה המנטלית שלו, אם מדברים על שטח, ארד, זה אדמה, אבל הכוונה לשטח, אז הווה נמדוד, הוא אומר. הוא נרנמת שפרייזן, הוא מתחיל להתהלך בצעדים גדולים. הלאה, שלמה. איברן צימר, בתוך החדר, כן. mit größer Tritt hin und zurück. טריט. טריט, כן. מה זה הפועל טרטן ביידיש? זה צעדים, זה ללכת, זה לצעוד. טרטן ביידיש זה לדרוך. טריט זה צעדים. אז הוא מתחיל להתהלך בחדר מתגרויסה טריט, עם צעדים גדולים. הילון צוריק, אנה ואנה. כן.
in der Lang. רגע, אם לדייק גם בעברית, אני חושב שצריך להגיד אנה ואנה. סליחה על התיקון. הלאה. או הלוך ושוב, יותר מדויק. אוקיי. in der Lang und in der Breit. לא כתוב לנג. האות עין ביידיש זה תמיד כן. in der Lang und in der Breit, לאורך ולרוחב. und in der Breit. כן, הלאה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. לא עין, לא עין. 1, 2, 3, 4, 5, 6. זאת אומרת, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. זאת אומרת, זה המדידה, או זאת ההליכה מסביב לחדר. נכון. Sie liegen, die Erde ist nicht größer geworden auf Apor. עד פה. Sie liegen. זה שקר. נכון. האדמה לא נעשתה גדולה בשעה. לא, לא, סליחה, אפילו לא בסערה, כמלוא הנימה. אפילו לא בנימה, מילימטר, כן. Ihr hört, was man sagt, האם אתה שומע מה שאומרים לך? אלוהיר פה, נכון שזה יכול להיות פנייה של כבוד לגוף שני, אבל פה זה אתם שומעים, כן? אתם שומעים מה שאומרים לכם? Von der ganzen Milchome ist die Erde nicht größer geworden auf Ahor. עם כל המלחמה, האדמה לא גדלה כמלוא הנימה. יפה. זה נראה כאילו... גרסר is the גרויסה, כן? מה השאלה? גרסר זה פון גרוסה. יותר גדול, כן. יותר גדול. כן. עכשיו, כאילו, כן, הדברים של המלמד הם דברים של אדם לא שפוי, אבל אלה אמיתיות, זה דאבל מינינג. באמת, כאשר נלחמים בשביל שטח, השטח לא גדל. זה נראה כאילו דברים של אחד שהוא לא שפוי, אבל אלה אמיתות פילוסופיות עמוקות יותר ממה שנראה. וזה הכל בזכותו של דר טונקלר, שבונה כאן בעזרת תהליך של שיגעון של מלמד, הוא בונה פה תזה אנטי מלחמתית. אדם, המשפט הבא. יש פה הוראת בימוי, פלט אין די קני. מה אתה אומר, שלמה? יש פה באותיות קטנות הוראת בימוי. נכון. פולט אוף די קני. פלט אוף די קני. כן, נופל על הברכיים. זאת אומרת, זהו מונולוג, אבל יש לו הוראות סצניות כמו של סקץ', אפשר להציג אותו בפני קהל עם הוראות. במקור, כאשר המונולוג הזה פורסם ב-1918 בחוברת נפרדת, הטקסט היה שונה, ודר טונקלר איבד אותו לצורה הנוכחית, כן? ויש כאן שילוב של מונולוג עם הצגה
תיאטרוני. יש לטונקלר כמה וכמה דברים כאלה, שהם גם טובים להצגה. לפני שנים רבות, אני מתקשה להיזכר, זה היה אולי לפני 30 שנה, לקחתי כמה מתלמידים שלי בחוג ליידיש, ועשינו במרכז עמים לנוער בירושלים, מקום שיש שם לפחות 100 מקומות ישיבה, הצגנו כמה הומורסקות של דר טונקלר על במה. ואם אני זוכר נכון, הקהל התגלגל מצחוק, הם הבינו יידיש, כן? התגלגל מצחוק. עשינו את זה עם תלמידי החוג ליידיש, זיכרונו לברכה. כן, אדם. עכשיו, אנחנו צריכים לזכור שהוא נפל עכשיו על הברכיים, כדי שיהיה את הכוח לטקסט הזה. כן. Gotten you, der Gott von Milchome, mach mich klug, mach mich lichtig, mein Sinnen. Mach mich klar, ich hab dir fehlt, als ich hab verloren, meine Vorstellung wegen dir. Wegen der Welt, wegen Mensch, wegen Seichel, wegen הכל בכל. גוטניו, der Gott von Milchome. גוטניו זה דימינוטיב של גוט ופנייה בגוף שני אליו. כן. גוטניו der Gott von Milchome, האל המלחמה. כן. זוהי תפילה, תשימו לב, תפילה של אדם שעומד לאבד את שפיותו לגמרי, כן. מח mich klug, עשה אותי חכם. מח mir lichtig mein Sinnen, עשה האר לי את שכלי, האר לי את התבונה שלי. את תבונתי, כן. מח mich קלור, עשה אותי שפוי, או... כן, בסדר, יותר טוב, כן. Ich hab der Filt, הרגשתי, אז ich hab verloren mein Vorstellung wegen dir, שאיבדתי את התדמית שלי, לא, פורשטלונג. לא, פורשטלונג, את ה... אוי, איך נגיד את זה? פורשטלונג בגרמנית זו גלריה. לא. איך אתה אומר, יאיר? כוח ההשגה. כן, איבדתי את הרפרזנטציה שיש לי ממך. כן, רפרזנטציה. wegen der Welt. Die Vorstellung באנגלית. Presentation. I lost in myself the image of you. Okay. I cannot represent to myself how you are. Okay. wegen der Welt. את התדמית של העולם, התמונה של העולם. נכון. וגן מנש, וגן סייכל, התמונה של האדם, התמונה של התבונה. וגן הכל בכל. תראו, כאשר שמעתי את נאום פרס נובל של קרטס, כן? הסופר ההונגרי שקיבל פרס נובל, נדמה לי ב-2000 או 2002, סופר, שמעתם על קרטס, מישהו קרא? לא. לא. אז תדעו לכם שקרטס גורש לאושוויץ, כשהוא היה נער צעיר,
ועד היום הוא ניצול שואה, וכל כתיבתו היא רק על אושוויץ ועל השואה. עכשיו, הייתי יכול בקלות לשים את הקטע הזה של דר טונקלר בפיו של קרטס. כי אחרי השואה, או בזמן השואה, המלמד יכול היה להתפלל לאלוהים ולהגיד, אני איבדתי את האימג' מה זה אדם, מה זה עולם. כך שבמידה מסוימת, דר טונקלר מטרים את השואה בלי שהוא התכוון. כי המונולוג שלו בנוי על זה שמישהו, הילד שלו, קיבל כדור ומת. אז מה צריך להגיד אדם כזה, כאשר כל עמו נשרף על ידי בני אדם? אוקיי, הלאה. שאני אמשיך לקרוא? כן, עוד קצת. Ich hab verloren meine Vorstellung wegen Nächten, wegen Morgen, wegen Heint. Ich weiß schon nicht von einmal und später. Ich weiß schon nicht, wo ich bin und wer ich bin und für was ich bin. Ich hab vergessen, יש לי עוד משפט, סליחה. אוקיי. Ich hab vergessen wegen dem, was ich hab vergessen. כן. זה נורא מתחבר לי לתזה. רגע, לאיזה תזה? תסביר. אני כותב את התזה שלי על רוחות רפאים כביטוי לצדק, אז אני אעשה את התרגום ואני אסביר את איך שאני רואה את זה. איבדתי את ich hab verloren mein Vorstellung wegen Nächten, איבדתי את הרפרזנטציה, את התמונה של האתמול, של המחר, של היום. Ich weiß schon nicht von einmal und später. אני כבר לא יודע לגבי פעם ויותר מאוחר. Ich weiß schon nicht, wo ich bin und wer ich bin und für was ich bin. אינני יודע כבר היכן אני ומי אני ומדוע אני. Ich hab vergessen, שכחתי. Ich hab vergessen wegen dem, was ich hab vergessen. שכחתי לגבי מה ששכחתי. כן. איך זה מתחבר אצלך, אמרת? איך אתה רואה את זה? אז ריש אסכול, הרעיון המרכזי הוא בחינה של מאמר של דרידה לגבי המלט, ובהמלט יש משפט נורא מרכזי, שאומר שהזמן שבור, time is out of joint, הזמן נקע גלגל הזמן. כן. כשאנחנו רואים פה ביטוי של זמן שבור, הוא לא יודע מה בא קודם ומה בא יותר מאוחר, מה בא... כן. הרעיון של זמן נשבר בעצם. סוף הקוהרנטיות. כן, סוף הזרימה של הזמן. כן. וזה ביטוי לחוסר צדק. יפה. יפה מאוד. אני חייב להגיד דר טונקלר כאן, בכל המונולוג, אבל אפילו בקטע הזה, הכוח האקספרסיבי שלו לגבי מה שהוא רוצה להגיד, עד כמה שהמלחמה, אפילו כשזה פוגע רק באדם אחד, מזעזעת את כל רפרזנטציה שלך של המשמעות בחיים, בלתי רגיל, העוצמה שבה הוא מציג את זה.
וכשנמשיך לקרוא נראה שהעניין הולך ומתעצם ונעשה יותר חזק, עד שברור לנו שהמלמד השתגע, אבל אז מתוך השיגעון הוא מדבר בצורה עוד יותר אנטי-מלחמתית, שזה כבר לא נראה לנו שיגעון, אלא נראה לנו מחאה אמיתית נגד מלחמות. בלה, תמשיך. Okay. Ha, in Moyech is mir lichtig geworden. Emetzer hat in mei Scharven ausgehackt a Tier zum Gas. Emetzer is mit a Lantern ahin reingedrugen und mein Sinnen beleuchten. Ich habe reingedrungen und mein Sinnen beleuchten. Ich habe es. Ich habe gefunden dem Tachlis, dem Mahus, dem Ätzem von der Milchome. Atvo. Ha, in Moyech ist mir lichtig geworden. Ha, נהיה לי מואר במוח, בראש. כן. Emetzer hat in mein Scharven ausgehackt a Tier zum Gas. מישהו פתח, ausgehackt, פרץ דלת בגולגולת שלי אל הרחוב. יפה. כן? כן, כן. Es legt sich auf den Zechel? זה בדיוק. Okay. Emetzer ist mit a Lantern ahin reingedrungen und mein Sinnen beleuchten. מישהו עם פנס reingedrungen, אני לא בטוחה מה זה. נכנס פנימה. מישהו עם מנורה נכנס... אדם, כן, אמצר. כן, חדר, לחדור, הריינדרינגר. אוקיי. מישהו חדר פנימה עם מנורה, והאיר... פנס. פנס, והאיר את השכל שלי, mein Sinnen, beleuchten. את חוש המשמעות שלי, כן. Ich habe es, יש לי את זה, כאילו אני מבין את זה. כן. Ich habe gefunden den Tachlis, dem Mahus, dem Ätzem von der Milchome. גיליתי את התכלית, את המהות, את העצם, את המשמעות של המלחמה. אוקיי, אני קשה לי שלא לעשות הגבלה, כן? הרי מה שהנאצים עשו, זה על גבול, ברוח של ד"ר טונקלר, זה על גבול האי השפיות. כי לא יראו איפה שאנשים עומדים, אלא הם זרקו אותם לכבשנים. עכשיו, מה שד"ר טונקלר אומר בשם המלמד, שברגע שהוא יורד מהפסים של הנורמליות, ומתחיל להשתגע, הוא חייב למצוא משמעות למלחמה. הנאצים מצאו משמעות למלחמה. תורת הגזע שלהם. עוד משפט. סליחה, from which the year is this שנה, the time of, he was right in which year this... מה את שואלת, אנה? אני שואלת, אני רוצה לספר, from which year this is the, what we are translated. בפעם הראשונה שהוא פרסם את זה, זה היה 1918. 18. אחרי סוף מלחמת העולם הראשונה. לראשונה, טוב, בסדר.
אוקיי. בלה, אנחנו באמצע? משפט? עוד משפט. יש עכשיו משפט קצר. כן. הבסר לייבן, פררייכר לבן, פרגליקלך לבן. אני מנסה להבין מה זה זיך שלוגן, שלוגן זה להכות, אבל... לא, רק רגע. מה זה... את עכשיו אמרת מילה שלא קראת קודם, אולי תתחילי את המשפט איפה שהפסקת קודם. Das schlägt man sich für ein besser Leben. כי לא שמענו אותך. אוקיי. Das schlägt man sich für ein besser Leben. sich schlagen זה או לריב או ללכת מכות, כן? אז המלחמה היא בעצם כדי להשיג חיים יותר טובים, הבסר לבן, פררייכר לבן, חיים יותר עשירים, פרגליקלך לבן, בשביל חיים מאושרים יותר. רבותיי, אני מצטער, אבל האסוציאציות שלי רצות שוב להיטלר ולנאצים. המשוגע הזה, האיש הזה שהולך ומשתגע, מצא משמעות למלחמה. ומה רצה היטלר? הבסר לבן, הרייכר לבן, חיים יותר טהורים לגזע שלו. פתאום אם אנחנו שמים את המילים של המלמד בפיו של היטלר והנאצים שלו, אנחנו רואים פתאום את השיגעון. הלאה, משפט עוד אחד. החומם, זה הובן במיר דישטריקל צוגנומן. חכמים. זה הובן במיר דישטריקל צוגנומן, הם לקחו ממני את החבל. Ich wollte sich aufgehangen. כן. אני הייתי, כן. Ich wollte sich aufgehangen. אני הייתי תולה את עצמי. נכון. Und weißt ihr zu lieb was? sagen. ואתם יודעים בגלל מה? אני אגיד לכם. זול זין בסוד. שקט שזה רק יהיה בסוד. כמובן שפה השחקן על הבמה מדבר אל הקהל. יש לזה אלמנט תיאטרלי מאוד חזק. כן. Ich bin frustriert in Lebens... אז ich will mir hängen רגע, בלה, שומעים אותך מקוטע. זה הבעיה של האינטרנט. Ich bin frustriert in Lebensversicherung. פרסטרחירט, מה זה? אני, פרסטרחירט זאת אומרת יש לו ביטוח. מבוטח. אני מבוטח in Lebensversicherung Gesellschaft. אני מבוטח בביטוח חיים קבוצתי, גזלשפט, בחברה של ביטוח חיים, ביטוחי חיים. אוקיי. זה חברה, כן. Und als ich will mir hängen, will ich aufnehmen die Prämie. חככה. אבל אם אני... לא, למה אבל? כן. אתלה את עצמי, וכאשר אתלה את עצמי, חככה.
לא שמענו אותך. וכאשר אתלה את עצמי, אני ולכאופ נאמן די פרמיה. אני אקח את הפרמיה, את דמי הביטוח. אבל אם הוא יהיה כבר תלוי, זה סימן השיגעון, שהוא כבר לא יודע מה הוא מדבר. כן. כן. שלמה, בבקשה. Ein hab ich משנה השם גוון. היום שיניתי את שמי. כן. רגע. בפולקלור היהודי, מתי משנים שם, אתם יודעים? כאשר אדם חולה מאוד. ואז משנים את שמו, מוסיפים לו את השם חיים, כדי שזה יעזור לו להבריא. כן? כן. אוקיי, הלאה. Gebieten mein Namen. שיניתי את שמי. כן. Euch von Heint an heiß ich schon nicht mehr Chaim Sholem, nur Koppel Kive. מהיום שמי הוא, זאת אומרת, שמי איננו חיים שלום, אלא קופל קיבה. עקיבא קופל, אני לא יודע מה זה. לא, תמשיך לקרוא. Es klingt schöner. רגע. אמרת שאתה לא יודע מה זה. קודם שמו היה חיים שולם. גם המילה חיים, שזה מנוגד למלחמות איפה שאנשים מתים, וגם שלום. שזה, עכשיו, קופל קיבה, זה מה שקוראים בשירה אליטרציה. שתי המילים של השם החדש מתחילות במכה, ק, שזה מתאים לענייני השלוגן, לענייני המאבק והמלחמה, קופל קיבה. עוד מעט תראו שהשם עוד יותר ארוך. הלאה. Es klingt schöner, זה מצלצל יפה יותר, יותר יפה, רגע, זה מצלצל יותר יפה, כי יש בזה צלילים של מכות. הלאה. כן. שטרקר, חזק יותר, הלדישר, אני לא יודע מה זה. מי יכול לעזור? הלדישר? הרואי. יותר גיבור, הרואי. יותר הרואי. הלד זה הירו, מה שקוראים בפולנית בוהטר. בוהטר, נכון. כן. Es klingt כמעט הזוי הלדיש, כמעט הזוי הלדיש, נפוליאון, אלכסנדר מוקדון, קופל קיבה. זה מצלצל כמעט, זה מצלצל הרואי כמעט, כמו נפוליאון, אלכסנדר מוקדון וקופל קיבה. מה, סליחה, אני לא הבנתי קופל קיבל. קופל קיבה זה שם ביידיש. קופל וקיבה מעקיבא. כל אחד משני השמות מתחיל באות ק, כמו מכה במלחמה. הלאה. עוד קצת. Ihr hört und mein Familiennamen ist schon nicht... Ihr hört und mein Familienphänomen ist schon nicht mehr איש הורוויץ, נור איש מלחומה. אתם שומעים בשם המשפחה שלי שהוא איננו איש הורוויץ, השם שהיה לי, והוא עכשיו איש מלחמה. קופל קיבה איש מלחומה.
קופל קיבה... שומעים אפילו את היריות, כן. Der Koppelkive der oder Koppelkive der Militarist. מיליטריסט. מיליטריסט. כן. אתם שומעים בשם שלי את קופלקיבה איש מלחמה וקופלקיבה המיליטריסט. רגע, אני חייב להעיר משהו, סליחה. בבקשה. אבל ממש חשוב לשים פה, אני פשוט מלמד עכשיו את התלמידים שיש סימני פיסוק. אתם שומעים? ושמי, שם המשפחה שלי כבר לא איש הורוביץ, רק איש מלחמה. קופלקיבה איש מלחמה. כאילו לשים... אדם עומד כאן על הצד האסתטי, אומנותי, כיצד צריך להציג את הדיבור של המלמד. וזה מאוד חשוב בשביל המשמעות של העניין. אני מפחד שהגענו ל7:30? אמת. כן. אוקיי, אז אנחנו נעצור כאן, ואני מבטיח לכם שבהמשך המונולוג הדברים נעשים עוד יותר קשים. אז ניפגש ביום רביעי. אדם, אולי תזכיר ביום רביעי. ב6:05. אדם יכתוב לכם, כן? תודה. זה יותר מהכלל. כן. תודה. ואני מעדכן שהסרטון עלה, היה איזושהי בעיה בהעלאה שלו, אבל יהודית הוא... זה היה פה. כן, שלום יהודית. אדם, אתה מדבר על שיעור 55? כן. הוא לא היה. לא, אני התקנתי, עכשיו בזמן השיעור הוא עלה. כנראה שהייתה בעיה עם ההעלאה שלו, אבל הוא סיים לעלות בזמן השיעור. אוקיי, בסדר גמור. אז תודה רבה ולהיפגש. תודה רבה, תודה רבה. שלום לכולם. זין גזול. להתראות.